לך. טוב רועי, טוב. טוב. לך 15, לך. יופי. טוב. בעיטה יפה טובי. Well played איתי. טוב היה, אלעד. זהו, נגמר. Ah, come on, that's a mistake, boys. Those are the mistakes. רוץ עליו אלעד. כל הכבוד. כן. היי, שופט! הוא היה בתוך המגרש, הוא הוציא את הכדור. זה יכול להיות עוזר שופט זה. כל הזמן הוא עוזר לשופט במקום להיות שוער. לך. קיבל כבר 3. לחץ, הרמן. Mark your man, mark your man. טוב טובי, טוב. נו, בום. לא רואים כלום. אתה מסתכל רק מכאן? כן. אז למה אתה לא מביא משהו שיחזיק את זה? את מה, את זה? אתה צודק. זו פעם ראשונה היום, אני רק לומד את איך לצלם עם זה, אבל פעם הבאה אני אבוא יותר מוכן. רוני, בעריכה תוריד את הצעקות שלי. שים רקוויאם באותו זמן. עוד 3 דקות. מה נשמע? עוד שעות נגמר? כן, עוד 3 דקות. מה קורה? איפה אתה היית? שם? לא הייתי. אתה עשתה של רוני, טוב פה. יופי. לך לאמצע, לך לאמצע. בקש. בום, טובי. בקש. Good play, boys, good play. זה כדורגל. יפה מאוד. כן, זה כדורגל. זה 5 דקות, לפי הקידופים אני אומר לך. When they find the ball, they pass it to the man, they come in, they play. יופי קרמי, יופי תובל. כל הכבוד, בויז, כל הכבוד. יופי תובל, יופי. You laugh at them, huh? I like that so much. No, that's the trouble. My brother played. Played very good football. לא לבד, למה אתה לא מוציא אותה? יש לנו מיטה שם, אנחנו לא צריכים את זה. יפה. קום, זחק, יאללה. קום. יפה, קצר. צד שני, לא, אתה אחרון! לא גול. וואי. Lucky, Ron, you got to clear it. Ron, you must clear. מה יהיה עם השטויות האלה? גם הגול הראשון לא היית פה, זה היה. לא, ראיתי, אתה שטות. כאן אחרון, תעיף. You got to clear it. אתה יפה או נתה? כן. אוי, לא, נו.
שילך פה, לצד הזה, אלה רמת אליהו? כן, צריכים להחליף צד, הם כל הזמן באותו צד, על הפנים. יד! אוי, או, ככה צריך. יש לרמת אליהו כמה שחקנים טכנית. יפה מאוד, או, כך! 4 שלהם, 4 כאלה שחקנים. תן לאיתי, תריב! לרועי, תכניס לרועי. ראש, צד שני, כן. ראש, רבה. כנס רועי, כנס. נו, הנה, גדול! גדול! יואו! איזה באסה. יפה. הלאה רעננו! אתה מפריע לי. מה? תעמוד כאן. לא, אני אבוא לפה. Much easier. Much easier. Yeah, you can see what's going רועי on. זה אליכם, רועי זה אליכם. When it comes to photography, it's everything, isn't it? First, boys, get in there. Ty, get in. טוב ליד, טוב. מה קורה? בסדר. הוא קצת קר לו, אבל בסדר. כן, טיפה, התחילו רוחות. לא, הוא הספסל, קר לו. שנייה. לא? לא? What's your back, Ty? רועי. טוב, רועי. כנס רועי, כנס. רועי, בוא. טוב, קרני, טוב. לך רועי, לך. אלה קרני, קרני, בום, בום. יפה, אוי! טוב רועי, טוב, יפה. יפה, קרני, יפה. יפה מאוד, יפה מאוד. טוב היה רועי. לא להגביש, רום. לא להגביש, רום. יאללה הרמן. טוב, רועי, טוב. יופי רועי, יופי. Get to the ball first, boys. Get to the ball and find the man. צא רועי. בוא רועי, בוא. יאללה, קדימה, תעלו. יופי. טוב קצת, טוב רועי, טוב. יפה רועי, יאללה. קרני, רועי, בוא. תן לפס, יאללה. לרועי. טוב רועי, טוב. יופי. רגל. הוא לא רואה שופט. קרני, לא נורא, קרני, יאללה. לא נורא, קרני. לקח אוויר. Don't worry, boys. לתפוס את זה פה, קרני. שופט, כל אאוט שלהם זה עובר. זה אאוט עובר, שופט. טוב קצת, טוב. תן לו. קח לו. הלאה. יאללה, רעננו, נתקרב.
חזק, קרני, חזק! להיות ערני! זהו, עכשיו, עכשיו! צאו עליהם, נו! צאו עליהם! טוב, רוב. אני אגיד לך מה. שחק, מהר! תחזיר לו! סטופ סאק, סטופ! יופי רועי, יופי! יאללה רועי, אוויר, יאללה! קדימה, אין, ממשיכים! רועי, לא חילופים! הוא עייף. כן, כבר חיוויתי את הממטרות. טוב רועי, טוב. אני בגשם הקודם אספתי מים. יופי. לא, אחורה, יש עוד כך נשאר. יש לך מתחמם. יאללה רועי, יאללה! רד! קרני, מהר קרני! לא עובר אותו! די עם הסדלן. כן, זה מה שאבא מחזיק. תפסיקו את זה כבר! בוא רועי. מה קורה אצלכם? כמה? נועם עלה מחליט שנייה. מה, כמה אצלכם? כמה נשאר עוד? יאללה, ביי. אז אין שאת הנוח. תתבייש! איזה אידיוט! אופסייד? כלום! הם רצים ביחד! יופי רועי, יופי! איזה כדור הכניס לו. היה עכשיו אופסייד? לא נכון, קו אחד זה יתרון ההתקפה. חכי מההתקפה, אל תיתן להגנה. קו אחד זה יתרון ההתקפה. נכון? טוב ליד, טוב. יאללה! בוא רועי, בוא. בוא יאללה, עוד קצת, רועי עוד קצת. יאללה רועי עוד קצת, על הרגל רועי, על הרגל.